שאת הטייס, כששבו אותו, הכניסו אותו בקופסה הזאת, עד שבאו לקחת אותו. איזה טייס? הוא פעל מטוס, באתם בשביל זה שהוא פעל מטוס. כן. בתוך המטוס היה טייס. כן. הוא צנח ונשאר בחיים. כן. הביאו אותו לפה, סגרו אותו פה, זה הכל. כן, יצאנו לצלם אגדה. אגדה על יורה ללוחת שהפליא להפיל בנשקו מטוס אויב מצרי. מי ירה? כולנו. מי זה כולנו? אתה ירית? אני יריתי עם בזה. הקיבוץ יודע שאלי שין פגע במטוס. זה מה שהקיבוץ רוחמה יודע. היה לי חבר שהוא ירה עם הבזה, ואני הייתי מגיש את הסרט עם הכדורים. אז אתה סגן יורה. אני מגיש, נכון. מי הפיל את המטוס המצרי? אליעזר לוי, האיש שהפיל את המטוס הראשון בנגב. אבא, גיבור שלנו. סבא סיפר לי על זה לראשונה, הוא אמר לי, כן, אני הפלתי מטוס. הוא סיפר את זה כאילו זה קורה לכל אחד. אז מי באמת הפיל את המטוס המצרי ב-1948? אברהם. הכל החל כשרותם גרוסמן ספד לסבו אברהם, שמת לפני כחודש מקורונה. רותם ציטט מכתביו של הסב. אחרי שהוא הפיל את המטוס, הוא מספר, לא התרגשתי יותר מדי. ביקשתי מאחד האנשים שניגש אליי להביא לי קצת תה ועוגיות, מכיוון שלא הספקתי לסיים את ארוחת הארבע לאחר ההפרעה החצופה. המטוס, הספיטפייר, ממש צלל, והוא היה ממש כמה מטרים מעליו, והוא מתאר שהוא רואה את הפנים של הטייס. הפנים של הטייס, הוא אומר שזה פנים מרושעות. ראיתי את הפנים המחייכות והמרושעות של הטייס, את שיניו המבריקות, הוא חבש כובע אור ומשקפי מגן. זאת אומרת, באמת, כן. כנראה ראה אותו בלבן של העין. נכנסנו לקיבוץ יבנה. המצרים התקיפו והפציצו את הקיבוץ, ואני הפלתי מטוס. גם זה לא כתוב. והוא נפל בגבעת ברנה. כשהעיתונאי עופר אדרת פרסם טור הספד בעיתון הארץ, הדיון מי ירה, מי באמת פגע, ואם בכלל היה או לא היה מטוס מצרי שהופל, יצא לדרך. ראשונים היו חברי קבוצת יבנה. אני לא שמעתי מעולם את השם הזה. מעולם לא הוזכר ולא צוין שהפילו את המטוס. ממישהו הפיל מטוס, זה בטח היה צריך להיות כתוב באיזשהו מקום. קודם כל, אני לא שמעתי אף פעם את הסיפור הזה, ועברתי ועברתי וחיפשתי וחיפשתי, ולא מצאתי לזה אזכור. לא ידוע לנו שבאותם ימים נפל איזשהו מטוס על ידי מי מחברינו. נשמח אחד, למשל, נרשמו חברים שמומלץ לתת להם עוד הצטיינות, וכתבו שם איזה שמות של ארבעה, חמישה חברים, והוא לא ביניהם. חשבתי שזה סיפור מומצא כזה, שלא זה. והלכתי לאבא, אבא, תגיד לי, אתה זוכר שהיה פה גרוסמן? אני בטח שאני זוכר, מה זאת אומרת? אז הוא זכר שהכינוי שלו היה אלי, הוא זכר שהוא היה חלק מקבוצה של צעירים יוצאי אנגליה שהגיעו לקיבוץ, והוא זכר אותו יורה עם הברן לכיוון השמיים, זכר מצוין. נו, אבא, אז איפה היה המקום שבו גרוסמן שכב? 20 מטר מפה, נגיד. אז הוא היה פה מאחורה, ואיפה אתה? אני הייתי כמה 20 מטר לשם בתוך תעלה. בתוך התעלה? כי היו מטוסים עלינו, אמרו כשיש מטוסים יורדים לתעלה. אבל כשתקלתי למעלה, אני ראיתי ממש את המטוסים. ועוד לא היה לך שערות לבנות אז, נכון? לא כל כך. פה, במקום הזה? בערך, כן. וואלה. לא השארתי סימן. נו, לא, איך לא? לא השארתם, לא... משהו שיזכרו. אין, אין להם תודעה היסטורית. היו מקימים פה אנדרטה. טוב, עוד לא מאוחר, עוד לא מאוחר. אתה הבן של אלי? אני הבן של אלי. זה הנכד? זה אני הנכד. ואתה מיכה המפורסם. השם שלך הסתובב הרבה אצלנו בבית. כן? כן. אתה זוכר את סבא? כן. בהחלט, אני זוכר אותו יותר. אתה ראית אותו יורה במטוס המצרי? ראיתי אותו יורה, ראיתי אותו מתארגן גם כן. ואחר כך המטוס המצרי הזה נפל? זה אני לא יכול... זה אני לא יכול... לא ראיתי. אני שמעתי אחר כך שנפל מטוס רחוק בשדות. אבל אם זה המטוס הזה או מטוס אחר, כל הצגה שהולכת מסביב לזה. אבל אני מניח שאם הבחור אמר שהוא ראה את הטייס בעיניים והוא ירה במטוס נפל,
זה נשמע לי אמין, אני לא יכול להגיד לך, אבל אני לא יכול להעיד דבר כזה. דבר היחידי שכן ראיתי זה שבחוברת כאן כתוב משהו שעברו מטוסים וכנראה הפחדנו אותם והם התרחקו או משהו כזה. אבל ראיתי ספר שבו מספרת לבנה מסנברג שהיא עמדה על המגדל, היא שמרה על מגדל המים של הקיבוץ והיא ירתה והפילה את המטוס. זאת לבנה, היא פה, כן. רוזנברג לבנה. המטוס הופל, וכשהגעתי לקיבוץ, לאחד בחדר אוכל, כולם הללו אותי ושמחו אותי ואמרו, הנה, היא הגיבורה, היא הפילה את המטוס. כמה הרית עליו? הרבה עיריות או עירייה אחת? כמה צרורות, לא צרורות. וואלה, כל הכבוד. כל הכבוד. אז יכול להיות שאת הפלת אותו. למה לא? אני לא חושבת, אני לא יודעת. אבא שלי הוא היה איש ביטחון, הוא היה המאז, מה שנקרא, אני חושבת. לא שמעת ממנו על הפלת מטוס לא, מצרי? לא, לא, ממש לא. אבא שלה, קראו לו פה דאדה. אז אחד הסיפורים שראו אותו עם אקדח, מאוזר רץ ויורה אחרי המטוס, והוא הגיע לגדר של הקיבוץ, גדר תיל, עבר אותה, כל הבגדים שלו נקראו, והמשיך לראות במטוס. אשתו, ב-98, יש לה זיכרון אבסולוטי. היא זוכרת אפילו דברים שלא היו. אז לא הלכנו לאימא של עסקה בת ה-98, בכל זאת קורונה, אבל בינתיים עסקה מצאה עדות נוספת. חגי ברוכי סיפר שהוא ראה מטוס נופל, שהוא ראה 4 מטוסים באים מכיוון גדרה, וחגים פה, והם ראו פתאום מטוס אחד נופל. פתחתי רדיו ושמעתי על אברהם גרוסמן שסיפר שהפיל מטוס. וברגע הראשון חשבתי, רגע, זה אבא שלי. כי גם סיפרו על התגובות לסיפור של אברהם גרוסמן ועל אנשים שאמרו זה לא נכון. אז אמרתי, אני אצטרף אליהם. זה לא הוא הפיל את המטוס, זה אבא שלי הפיל את המטוס. מאיה לוי ירון, שלום. שלום רב. יכול להיות שזה לא אותו מטוס אולי. זהו, אני תוהה כמה מטוסים הופלו בכלל, אבל אנחנו גדלנו על המטוס. לפי מספר האנשים שהפילו. זה הבית, הטרף הזה. יש מכתב אבא שלנו, אליעזר לוי, שכותב לחיה חביבתו. הוא אומר, אני במצב רוח ממש מצוין, כי לפני שעה בערך הפלתי מטוס. הוא מתאר איך המטוס חג מעל הקיבוץ, איך הוא מטיל פצצה. ואז הוא מכוון את המקלע, הוא היה לו מקלע MG. MG. MG, גרמני, 250. ואני מאוד מבסוט שהצליח לי הפעם, אני מקווה שזה יצליח לאבא. גם לאבא, כן. ככה הוא כתב. לא קראנו לזה מטוס, קראנו לזה אווירון. הוא הפיל אווירון מצרי. שלום, מירלה. היי. שלום. היא נכתבה במלחמת השחרור, ישנו הסיפור. על הפלת המטוס, שאתם יכולים לזהות את אבא שלכם. הנה הוא. אחרי הפלת המטוס. הכי ביישן. אין לי שום ספק שהוא הפיל את המטוס הזה, פה, בגברן, ב-29 למאי 48. אבל מה שקרה ביבנה, שזה קרה בכלל דרך אגב, ב-24 למאי, אני לא יודעת, אולי גם שם לא פעל מטוס. וזה השרידים של הפרופלו. זה המטוס המצרי? זה השריד שנשאר ברוחמה מהמטוס המצרי. הנה פה יש סימנים שפגעו כדורים. זה שגיאה גסה. ב-47 המצרים עוד לא חלמו להתקיף אותנו במטוסים. אני בערך מתעד את זה בימים הראשונים של יוני 48. הייתה הוראה שכל מי שרובה יורה. כולם ירו. אז גם אני יריתי. אז אולי אתה היפלת את המטוס. יכול להיות. אבל היה עוד, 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 עוד מקור ירי מאוד חשוב. בקרבה היה בסיס טירונים. היה שם תותח, אז גם הוא ירה. אז התותח ירה בכלל. רגע. השמורה אמרה שאנחנו הורדנו אותו, אלי ואני. אבל זה לא בטוח. הסתבר שירו עליו 30,000 כדור. אחרי זה הפסיקו את החגיגה, כי לא היה לנו מספיק תחמושת בשביל חיכינו למצרים שיבואו ברגל, לא במטוסים. מכל הסיפורים ששמעת, לאיזה סיפור אתה באמת מאמין? לכולם.
לכל מקום יש את המטוס שלו. ואפשר להפיל מטוס בירי מהקרקע. העניין הוא שאחר כך כולם קופצים שהם אלה שהפילו אותו. Egyptian planes roared over Tel Aviv. במקרה של שדה דוב, למשל, של שדה תל אביב, אנחנו יודעים ששבעה אנשים שונים ירו משבעה כלים שונים על ספיטפייר מצרי אחד, שנחת בחוף אקדיה בהרצליה. מה מייצגים הספיטפיירים האלה, המטוסים האלה? זה בעצם המכה האווירית שנותנים לפני שבאים לכבוש אותך, בזמן הפלישה שמתחילה בשבת 15 במאי 1948, ולכן אותם המקרים שבהם הצליחו להפיל אותם, זה בעצם חלק מסיכול. מאמצי הפלישה של צבאות ערב, ולכן יש איזו משמעות היסטורית אדירה לעצם ההפלה של אותם המטוסים. מה זה הנקודה הזו? זה איפה שנפל הפצצה? זה הפצצה שהרגה את האנשים? כן, כן. זה צריף. זה חשוב מי הפיל את המטוס המצרי. לא נעים לי להגיד, אבל לנו הדבר האחרון שמעניין אותנו זה מי הפיל. והאמת שגם האם הוא זה הופל, זה גם לא כזה משנה לנו. צצה נפלה פה בקבוצת יבנה על צריף, ובצריף נהרגו הדסה, ונהרג קורטי, ונהרגה רותי, הבת של קורטי. שתי משפחות שהיו שכנות. זה היה אסון גדול לקיבוץ ואסון גדול למשפחות. לאחר תקופה מסוימת שתי המשפחות התחתנו, ובעצם קמה משפחה חדשה, שזה היו הסבא והסבתא שלי שהכרתי מילדות. מאז שאני זוכר את עצמי, יום הזיכרון, תמיד זה היה סביב הנושא הזה. גם אם הייתה בדיוק נפילת מטוס, בדיוק כמו שגרוסמן, זיכרונו לברכה, מתאר, זה בדיוק היה ככה, הטראומה פה בקיבוץ, ממה שקרה כאן, הייתה כל כך כבדה, שאנשים היו מרוכזים בזה, ופחות הראש שלהם היה פנוי לחשוב על דברים אחרים. זאת הנקודה? כן. נקודה. אני רואה עוד סימנים. כן, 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 כאן, אל תגידו. יהיה בטוח, אבא. אני רואה סימנים. לא כדאי להציב איזה שלט פה או משהו. תעשה שלט. תחשוב על זה, אולי הגיע הזמן. האמת זה מרגש, רגע מרגש מאוד. אני חושב שכל אחד כזה שחושב שהוא הפיל את המטוס, זה הרבע שעה תהילה שלו, זה יכול להיות שזה הרגעים הכי חשובים בחייו. אני אתני לי סימני שאלה, לא רוצה סימני קריאה. ומה קרה לטייס המצרי? לא מצאו אותו. זאת אומרת שהוא כאן יברח לכיוון עזה.